שבוע, מצאתי את הנקודה באוטו, זה מתחת לזה, ריבשתי אותו ממש בשבוע האחרון. אתה רואה. ולא אני מספר אותו. קודם כל, האיכות, איכות שמיעה לא הכי טובה. זה דבר ראשון. בחלק מהקבצים, כן. כן, בחלק מה זה, נכון. אבל תראה מה הוא כותב שם בקשר לבשר. כן. מה הוא כותב, מה הוא אומר. מה הוא אומר? בקשר לבשר חלק ולבשר קשר. כן. על הבשר קשר אתה יכול לעשות ספק ספינה. נכון. אבי אומר חלק ה. נכון. כמו שהרב, אני יודע שהרב עובד הרבה על זה. כן, אין הבדל. זה בסדר. אבל נכון, זה צבא החמיר בזה וצעק על זה לכתחילה, זאת אומרת זה בדיעבד, זה לא לכתחילה. מרן פוסק הלכה אז... מה זה נקרא בדיעבד? דיעבד, כי זה מרן פוסק, זה ספק ספקה נגד מרן לא עושים לכתחילה, אתה מבין? זה הבעיה. זה לא כזה ספק ספקה רגיל, זה ספק ספקה נגד מרן. וגם בבישול הגויים, בכל הנושאים האלה, גם בבישול הגויים, סבא מתיר גם מעיקר הדין מספק ספקה לאכול מבישול הגויים של... של, של, של האשכנזים, שגוי יהודי ידליק את האש, להסתמך על זה, נכון? כן, אבל זה ספק ספקה נגד מרן, אנחנו לכתחילה לא רוצים את זה. אז הכל יסתדר. אז הפאזל יסתדר לך. כן, יסתדר לי, אבל במסע חלק מהותי, במסע חלק, אין בעיה בכלל. ספק ספקה לספקה לספקה. כן, לא, אני אגיד לך, אני, נכון. אתה שואל שאלות טובות, שאלות טובות. אנחנו מדברים פה על... בשר רגיל לא דיברנו, כאשר רגיל, ברוך השם, אנחנו לא באופרה. בנוגע לכשרויות, הבעיה היא לא חלק בית יוסף או לא חלק בית יוסף. זה לא הנקודה כל כך. כי כמו שאתה אומר, ספק ספקה ומותר. יש בעיות, בעיות של שחיטה, בעיות של מליחה, בעיות שבחוץ לארץ מתערבבים חלקים. כמעט ואין מצב שלא יתערבבו חלקים. אבא היה אומר, בלי שתי משגיחים שישגיחו על החלקים בשעת האריזה, זה לא מציאותי, משגיח אחד לא מספיק. זה צריך אלף עיניים על זה, שלא יתערבבו חלקים. זה טרף וקשר ביחד. הוא אומר את זה גם ב... הוא אומר את זה גם ב... הנה, אני השבוע קניתי... הוא גם בדיסקו אומר את זה. אני השבוע קניתי טלגרי, ואני קצת מבין לטלגרי. מה זה? סוג חלק של בשר? לא, תה אלגרי, כן. כן, אז אני קיבלתי בכלל מוצר בתה, ובכלל לא, אני קשר למשגיחים, בכלל לא נמחה, לא, אני בחוץ לארץ, התקשר אליהם מתי שהוא, הבעל הבית שם, אומר לי, שפע, זה מה שיארזו שם, כאילו, אתה רואה לי, אז אומר לך, זה מה יהיה. כאילו, הם לא מגיעים אפילו לשם, הרב. כן, כן. הם לא רואים לו כלום, יש אכשר, יש הכל. כן, הכל בסדר. הרב, לפני איזה 20 שנה, אחי הייתה לו חנות פלאפל, ליד ישיבת מיר. כן. זה היה בהשגחת הבדץ, העדה החרדית. והיו באים פעם בחודש לקבל את הצ'ק. זהו. כן. שם אין הרבה בעל. לא, לא, פלאפל לא. בפלאפל ופיצה ומסעדות, זה איך שזה הולך לפי אמון. שום כשרות לא יעזור לך. כי זה כל מה, אי אפשר לשים משגיח 24/7 שם, אה? אז זה עובד לפי על בסיס של אימון, מדי פעם באים, אבל... שבוע. אבל אני רואה של עטרה, יש ציר הקטן ברמות, ואני יודע, המשגיח יושב שם, הוא עובד איתם ביד. זאת אומרת, זה עובד, זה נאמן כשרות. לא, אבל יש בסיסבוק עובד. עובד, עובד. לא, שם יש בעיה, יש ערבים שם. טוב, טוב, יאללה, בוא נתקדם, יאללה. הבנת את זה, את הבעיה? משה אוהב שאלות של כשרות, לא יעזור לנו. כלל בסדר. וגם אם הוא שומע איזה הלכה מאבא, אז הוא שמע בהלכות כשרות. כן, לא בסדר. איך אומרים? זה בלבד. בלבד, כן, זה. כי הוא קשר. הכל בסדר, ברוך השם. זהו. כן, דבר בני ישראל, אנחנו פרשת שבוע פרשת תזריע, דבר בני ישראל אישה כתזריע וידע זכר. ואז יש כאן את ההלכות של הנידה והטהרה של הימים של הזכר והנקבה. וכאן התורה ממשיכה ואומרת שצריכה להביא קורבנות. אחד מהקורבנות עולה ויורד, זה אצל יולדת. עולה ויורד, מה פירוש קורבן עולה ויורד? עולה אצל עשיר, יורד אצל עני. זאת אומרת, עשירה מביאה כבש,
ויונה, מה שאין כן ענייה, ואם לא תמצא ידע דסה, ולקחה שני תורים שני בני יונה, אחד לאו חדה חפר עליה כהן ותארה. כאן יש פירוש נפנה מרב שמעון קלוגר, למה נאמר וחפר עליה כהן דווקא אצל ענייה? ואצל העשירה לא כתוב ככה, מה ההבדל? אומר, הרי בקורבן לעולה אין לכהן שום דבר. בקורבן עולה שום דבר הכהן לא מקבל. בחטאת הוא מקבל חלק. אז יש... חלק הולך למזבח וחלק הולך אליו. הוא מקבל שתי תורים. שתי תורים או שני בני יונה. אחד לעולה, אחד לחטאת. העולה זה עולה ואחד לחטאת. מהחטאת הוא מקבל. מקבל מהחטאת. מה? כן, זה יונה, יונה. מה יש לך מיונה? יונה. הכל הולך להשם. נו, נו. אז עכשיו מנציח רמב״ם. מנציח רמב״ם טהרה. טהרה וגם מדע. שתיים ביחד. כן? אז עכשיו ככה. ברגע שמביאים שתי תורים לשני בני יונה, הכהן מחליט. אתם שומעים? הכהן מחליט. איזה, מה הוא רוצה להקריב, הוא יקריב. הוא רואה מה יונה יותר שמנה, יותר טובה. יש בשר. אז הוא יעשה אותו, תודה רבה, הוא יעשה אותו חטאת, למה? להרוויח. ואת היותר קטנצ'יק, יותר זה, ישים אותו עולה. אז הכהן, הוא מחליט מה יהיה עולה מחטאת. מה שאין כן בעשירה, שהיא מביאה רק כבש ויונה, אז אין מה להחליט. זה שמה לא כתוב בכפר עליה הכהן, לכן, כי כאן הכהן הוא לא המחליט, אלא כבר היא החליטה ועשתה את הכל. אחר כך יש לנו כאן את כל העניין של הצרת, יש צרת בבתים, יש אחר כך צרת בבגדים, וצרת גם כן בבשר האדם. אז כאן התורה מתחילה מיד מהאדם, היא הופכת את הסדר, מתחילה מהאדם. ופה המדרש רבה מרגיש בזה, הרי קיים עלן, שהקדוש ברוך הוא לא מעניש את האדם ישירות, אלא קודם כל מעניש את המקיפים שלו, קודם כל את הרחוק, ואחר כך לאט לאט מתקרב אליו. אדם מקבל רמז, כמו שקודם כל הממון שלו נפגע, בשלבים זה הולך. הממון, אחר כך לאט לאט, עד שזה מגיע, לא חוזר בתשובה, עד שזה מגיע לנפשו. אבל, וזה מה שידוע, הסיפור עם אותו אחד שידע שפת העופות, שלמה המלך לימד אותו שפת העופות, אז הוא שמע מהעופות שאומרים שהבהמות שלו ימותו, הלך מחר את כולם, שחט את כולם, הלך שמע, כל דבר שהוא שמע, הלך ניצל. עד ששמע בסוף שהוא יאמר לך מוות ובא לקחת אותו, מה עכשיו יעשה? זה הריחוש של האדם והחפצים, זה בא במקום, כמו שאומרים, בהתראה לאדם לחזור בתשובה. התראה לאדם לחזור בתשובה. אז אם כן, למה פה בצרת התורה מתחילה מאדם כי יהיה באור בשרו שאת או ספה? צריך להיות הסדר הפוך. קודם כל שישלחו לו צרת בבית. ואחר כך בבגדים, במצעים, אחר כך בבגדים, ואחר כך בגוף. אבל למה אתה מתחיל איתו ישר? אומר מדרש רבה במתרץ אומר, הפוך על עדו דכתיב, הפוך רשעים ואינם, או בצדיקים יעמוד. מדובר פה באדם שהוא שכן של צדיק. רגע, רגע. הוא שכן של צדיק, ובגלל שהוא שכן של צדיק, אז אי אפשר לפגוע לו בבית. למה? ברגע שתהרוס לו את הבית, הצדיק שלנו מסכן יסבול, לא יהיה לו בית. למה? כי יש להם קיר משותף. אז ברגע שיש בית צדיקים יעמוד, הפוך רשעים בעינם. הנגע מגיע ישירות לגוף שלהם, זה לא מתחיל מהבית. למה? בגלל שבית צדיקים יעמוד, כדי שהבית של הצדיק יעמוד במקומו. מובן? זה בדיוק המדרש. כן. דוד המלך על השלום אמר, ומי בשרי איזה אלוקה. כן. לומר, שרק מתוך שמקבל את היסוד. שם ישמור. כן, מה אומר? כל אחד מדבר על המשלה בצורה אחרים, לא רק בשביל הרע. מה יש? גזל. נכון. הצרת על מה מגיע? הצרת מגיע על גזל. ועל צהות עין, על מה שגאווה, ולכן הוא צריך להביא אזוב, וכל הדברים האלה זה מגיע גם כן הצרעת. אבל הכל פנים, זה בעיקר זה נאמר על לשון הרע. הדבר העיקרי זה כמו שאומרים לשון הרע. ואיך הכהן יודע, הוא לא למד רפואה, איך הוא
זה טהרה, זה לא רפואה, זה הכל שמימי, זה לא דבר שיש בו רפואה. כמו שזה בא, ככה זה הולך. שום, אין אפשרות ברפואות. ויותר מזה, אסור לקצוץ את הצרת. מי שקוצץ את הצרת, עובר בלא תעשה. ישמר בנגע הצרה. אסור לאדם לקחת ולחתוך את הצרת. אז המצב שלהם היה הרבה יותר טוב מכירה. המצב שלהם היה... כן. זאת אומרת, יותר קל להם. למה? בן אדם העמדה בלשונה, היה רק בצרה. זה מאוד קשה. כן, אנחנו צריכים לנתח את הנושא הזה ולהבין מה קורה פה. הרמב״ם בסוף הלכות טומאת צרעת מדבר פה בזה ומסביר לנו בצורה, במילים שלו העיקרות, שאי אפשר לא יסולא בפז על העניין הזה של הצרעת. אני אקרא לכם את דברי הרמב״ם. הרמב״ם אומר, הצרעת הוא שם האמור בשותפות כולל עניינים הרבה שאינם דומים זה לזה. שהרי באור האדם זה לבן, ונפילת קצת שערות הראש או הזקן, שזה קרחת או גבחת, זה גם נקרא צרעת. שינוי עין הבגדים או הבתים, זה קרוי צרעת. כל אחד יש לו סגנון אחר של צרעת. ודרך אגב, הספורנו על התורה כותב פה שיש מחלה שנקראת סרטן, שזה גם זה חלק מצרעת. הספורנו פה. פה, בפרשה. שם מרהם. ככה הוא קורא לזה. והיה לפני יותר מ-500 שנה. אומר, וזה השינוי האמור בבגדים ובבתים שקראות את רואה צרעת בשותפות השם, אינו ממנהגו של עולם. אלא אות ופלא היה בישראל. למה? כדי להזהירן מלשון הרע. שהמספר בלשון הרע, משתנות קירות ביתו, כמו שאמרנו, קודם כל מה, מקיף הרחוק? אם חזר בו יתר הבית, ואם עמד בראשו עד שהוטץ הבית, משתנים כלי האור שבביתו שיושב ושוכב עליהם, המצעים. ואם חזר בו, יתרו. אם עמד בראשו עד שיישרפו, משתנים הבגדים שעליו. לא חזר בו, אז מתקרבים אליו. הבגדים. אם חזר בו, כן, יתארו. אם עמד בראשו עד שיישרפו, משתנה אורו ויצטרה. ויהיה מובדל ומפורסם לבדו עד שלא יתארו. זהו. מה קורה בצרעת? אז בצורה טבעית הוא יוצא מחוץ למחנה. מה הרווחת בזה? אומר, יהיה מובדל ומפורסם לבדו עד שלא יתעסק בשיחת הרשעים שהוא הלצנות ולשון הרע. כן? לבודד אותו. הוא היה עם אנשים ודיבר לשון הרע, אמרו לו, אין בעיה. עכשיו תהיה לבד. כמו שאומרים, תדבר עם הקירות. בעניין זה מזהיר, אז זה חידוש. מה יוצא לנו? יש כאן שאלה גדולה, מה הדין שתי מצורעים? מותר להם להיות ביחד? אם הטעם הוא שלבודד אותם, ושזה לא ידבר לשון הרע, אם יש שתי מצורעים, יחברו עיתון. בני נעמן. כן. זה חקירה, מדברים בזה. כן? כן. אז... ארבעה אנשים כן היו, משמע שכן היו ביחד, אבל אם הטעם הוא משום להפריד אותם מלשון הרע, משמע שגם הם צריכים להיפרד. והעניין זה מזהיר בתורה ואומר, ישמר בנגע הצרת, זכור את אשר עשה השם אליך למרים בדרך. הרי הוא אומר, התבוננו. מה זה זכור? תתבונן. מה יראה למרים הנביאה? שדיברה באחיה שהייתה גדולה ממנו בשנים וגדילתו על ברכיה וסיכנה בעצמה להצילו מן הים. כן, קודם כל היא הייתה אחותו הגדולה, היא גידלה אותו וסיכנה את עצמה להצילו מן הים. שזרקו את משה ליאור, מי בתצב אחותו מרחוק, לדעה מה יעשה לו? הרי מי שמציל ילדים וזה, ולא זורק אותם ליאור, אז עונש מפרעה, מה זה פה? זה עבירה על המלכות. היא עומדת ומסתכלת ושומרת על משה ביאור, נכון? אי אפשר להשאיר אותו בבית, אז היא שם אותו ביאור, אבל היא עומדת ושומרת שם, היא מסתכנת. מה שההורים שלה לא עשו, היא עשתה, הם כביכול התייאשו ממנו. ואז לא פחות ולא יותר, מי מגיע לשם? בת פרעה, תחשבו על המצב. בת פרעה היא, כמו שאומרים, השפיץ של השפיץ של שמירת החוק. כן? מהמערכת. זה לא איזה שוטר, איזה חייל. בגד. כן?
היא הבת של פרעה, הבת של התליין הגדול, והיא עוד מושכת את היד שלה ולוקחת את הילד, הכי גרוע ביותר הולך להיות. מה הולך להיות פה עכשיו? ומה? מרים מסתכנת. היא עומדת שמה והיא שומרת. מי זרק את הילד? את שמת את הילד פה, נכון? אז היא צריכה לקבל עונש. והיא לא. היא עמדה ושמרה והיא סיכנה את עצמה להציל אותו מן הים. אז היה ביניהם קשר נפשי עמוק, כמו שאומרים. והיא לא דיברה בגנותו, אלא, אז זה מובן גם במפרשים, שבאמת בת פרעה הייתה אכזרית לא פחות מאבא שלה. איך יכול להיות שהיא תגדל בבית של אכזר שכזה ותהיה לה מידת הרחמים? אלא, ותפתח ותראהו והנה נער בוכה. בזה שמשה רבנו הצדיק הסתכל עליה, עשה בה בירור, וקיבלה קדושה וקיבלה רחמים. תראו שאחד, אורחי עם הקדוש מביא, אורחי עם הקדוש מביא שהיא הייתה מצורעת. וברגע שהיא פתחה את התיבה, אז היה קר למשה רבנו והוא השתין עליה. וכל מקום שפגע בה, היא נטהרה מצרעתה. ולכן ותחמול עליו. זאת אומרת, גם בת פרעה ששלחה את אמתה ולהביאה את הילד, היא לא בדיוק רצתה להציל אותו, אלא זה קרה פעולות אחר כך. נכון. כן, נכון, צודק, יש בירור ויש בירור. אני לפי דעתי הוא היה ברמה כזאת לקבוע שאי אפשר היה לברך. זה ידוע, זה שאלה על רשב"י, נו. מה הוא ישראל עומד על זה? איפה רשב"י עם הקיסר? למה רשב"י לא יכל להרוג את הקיסר? צריך לברוח 13 שנים במערה. רשב"י, מה? לעשות אותו גם של עצמות. נכון? רואים שאצל מלך זה לא תופס. אצל מלך לא תופס הדברים האלה. כן, מלך זה משהו מיוחד. כן, והיא לא דיברה בגנותו, אלא טעתה, שהשווה אותו לשאר הנביאים. היא לא דיברה בגנותו, היא אמרה, גם בנו דיבר. היא חשבה שהנבואה של משה רבנו, זה נבואה פחות או יותר כמו שהיא נביאה. היא לא ידעה לדעת שבאמת משה רבנו בדרגה אלוקית גדולה הרבה יותר ממנה. אז היא לא דיברה בגנותו, אלא שהיא טעתה בזה שהיא לא ידעה את מעלתו כל כך. טוב, בכל זאת, מה תגידו, הקפיד עליה? אומר, והוא לא הקפיד על כל הדברים האלו, שנאמר, ויש משה ענב מאוד, לכן נסמכו הדברים. אחרי שהיא תדבר מיום משה, ויש משה ענב מאוד. בשמה, אומר הרמב״ם, נסמך המילים ויש משה ענב מאוד, ללמדך שהוא לא הקפיד. מה זה אומר רש"י? ענב מאוד, שפל וסבלן. שפל וסבלן. זה פעם שמעתי מהרב יעקב טופיק שיהיה בריא, פה הוא דיבר פעם, אומר מה זה מהותו של מנהיג ישראל? אומר משה רבנו, שפל וסבלן. מדברים עליו, מדברים בגנותו, אומר לא קרה כלום. אז מה? לא קרה כלום. כאילו לא קרה כלום, לא אכפת לו, תדברו עליי, לא קרה כלום. אבל ברגע שהוא רואה בחוץ עוול שנעשה למישהו שלא מגיע לו, הוא לא יכול לשתוק וצועק ומוחה והורג. כמו שראה איש ממצרי מכה איש רבי מאחיו, ויח את המצרי. רשע ראה את שני אנשים עיוורים מצים, למה אתה כרעך? אומר, אם זה נוגע אליו, לא אכפת לו, שפל וסבלן, בכלל לא נפגע, לא קשור אליי. אבל ברגע שזה נוגע לאחרים, עומד כמו איתן. נכון, ממש ככה, כן. אף על פי כן מיד נענשה בצרעת. קל וחומר לבני אדם הרשעים הטיפשים, שמרבים לדבר גדולות ונפלאות. אפיקך, ראוי למי שרוצה לכוון אור חוטיו, להתרחק מישיבתן, של מי? של הרשעים הטיפשים. כמו שאנחנו מתחילים תהילים, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. ומלדבר עמהם כדי שלא יתפס אדם ברשת הרשעים וסיכלותם. אומר, וזה דרך ישיבת הלצים הרשעים. בתחילה מרבים בדברי הווי, שנאמר, וכל כסיל ברוב דברים. דברים שטויות, לא מדברים חס שלום איסורים. סתם, עניינים. ומתוך כך באים לדבר בגנות הצדיקים, שנאמר, תעלמנה שפתי שקר, על דוברות, על צדיק, אתה. מדברים על הצדיקים? ומתוך קהל אליהם הרגל לדבר גם בנביאים ולתת דופי בדבריהם,
שנאמר, ויהיו מלעיבים במלאכי האלוהים, ובוזים דבריו ומטלטלים בנביאיו. ומתוך כך, באים לדבר באלוקים, וכופרים בעיקר, שנאמר, ויחפרו בני ישראל דברים אשר לא כן על השם אלוהים. והרי הוא אומר, שתו בשמיים פיהם, ולשונם תהלך בארץ. אומר הרמב״ם, מי גרם להם לשית בשמיים פיהם? לא שלם שהלכת תהילה בארץ. מתחילים עם דברים בטלים, ואחר כך גולשים. אומר הרמב״ם, זוהי שיחת הרשעים, שגורמת להם ישיבת קרנות וישיבת כנסיות של עמי ארצות, וישיבת בתי משתאות עם שוטי שחר. זה הסדר. מי שהולך למקומות האלה, לשם הוא מגיע. אבל שיחת קשרי ישראל אינם אלא בדברי תורה וחוכמה. לפיכך הקדוש ברוך הוא עוזר על ידן ומזכה אותם בה שנאמר, אז נדברו העירי אדוני שראו, והקשב אדוני וישמע, וכתב ספר הזיכרון לפניו, לעירי אדוני הוא חושבי שמו. כן? אז זאת אומרת שצדיקים יושבים ולומדים תורה. זה דברי רמב״ם פה בהלכות תומת צרת. זה רמב״ם אחד. יש לנו רמב״ם אחר, בסוף הלכות דעות, שהוא מדבר על העניין של הלכות לשון הרע, שם זה ההלכות. שם הרמב״ם תופס כיוון אחר לגמרי. הכל זה חזלים, הכל זה גמרות, אבל אתה רואה פה כמו סתירה גמורה בחומרת הדברים. פה אתה אומר לי, איך אדם מגיע ללשון הרע? על ידי שהוא יושב ומדבר דברים בטלים, ועל ידי זה הוא נגרר, נכון? זה כאן מה שהרמב״ם אומר לנו. אבל בהלכות דעות, ששם יש את ההלכות לשון הרע, שם הרמב״ם מחמיר מאוד מאוד ומדבר בצורה חריפה מאוד על העניין של לשון הרע. אומר הרמב״ם, ושם בתומת צרת הוא לא מביא את זה. אומר, בא לשון הרע, כן, זה שיושב ואומר, כך וכך עשה פלוני, כך וכך היו אבותיו, כך וכך שמעתי עליו, ואמר דברים של גנאי. ועל זה אמר הכתוב, יחרט השם כל שפתי חלקות, לשון מדברת גדולות. חייב קראתו דוד המלך בספר, ברוח הקודש בספר תהילים. דוד המלך קראת אותו. זה קראת של דוד המלך. זה היה עם דואג והחיתופל, נכון? דואג. שדיבר לשון הרע, והלך ואמר על נוביר הכהנים שהם הצילו את דוד המלך ונתנו לו לאכול וחרב, אז יחרט השם כוספתי חלקות. אז אומר הרמב״ם, אמרו חכמים, שלוש עבירות נפרעים מן האדם בעולם הזה ואינו חלק לעולם הבא. מה זה? שלוש עבירות חמורות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אומר הרמב״ם, ולשון הרע כנגד כולם. נכון? לשון הרע כנגד כולם, פירושו שמקבל עונש בעולם הזה. דבר. אני אראה את זה ברמב״ם, רגע. רק אמת. ועוד אמרו חכמים, רגע, בואו נראה. ועוד אמרו חכמים, כל המספר בלשון הרע כאילו כופר בעיקר, שנאמר, אשר אמרו ללשוננו נגביר, שפתנו איתנו מי אדון לנו. ועוד אמרו חכמים, לשון הרע שלוש הורגת, האומרו, המקבלו, וזה שאומר עליו, והמקבלו יותר מן האומרו. כן, מי שמקבל לשון הרע זה יותר גרוע. לא הבנתי, אם אני אומר למישהו, הבן אדם הזה הזיג, זה לשון הרע? כן. אבל הוא לא מזיג לו הבוע שלו, הוא שכמה לא הולך להזיג לו. עכשיו הוא סיפר לי שמישהו הזיג לו, אני לא הולך להזיג לו. אפילו. כי זה היה ממנו. מה, זה לשון הרע? זה היה מזיק. מה? מה? אפילו בלי זה, זה גם לשון הרע. בטח שכן, מי אמר שלא? ודאי. זה עוד דבר, מה שאתה הולך להזיק זה עוד דבר. לא אגיד לו? יש הרבה תנאים, גם בתועלת צריך שיהיה הרבה תנאים. אם הוא הולך להזיק, זה מה שכתוב, הורג שלושתם. אבל אפילו אם הוא לא הולך להזיק, זה גם לשון הרע. שמה אתה מספר שפלוני גנב אותך?
אם הוא רוצה, מה? זה רוצים מהלב שלו. מי אמר שמותר? שמאמר אמר, דאגה בלב איש השכלה. דאגה, אבל לא לשון הרע. מה יעזור לך שתספר לי מישהו? אולי הוא יצאין, אולי הוא יעשה משהו. אם אנשים לא ידעו שהוא גנב והוא אדם שרמאי, אם אנשים לא ידעו... אפשר להתייעץ, בלי שם. לא, אם לא ידעו, אז פשוט מאוד אנשים יקשלו. יכול להיות שזה מגיע לאדם. אני אבוא להגיד למישהו, תזמה, זה תזהר ממנו, זה... אין לי בעיה, אם בא פה בן אדם לאסוף כסף ואתה מכיר אותו שהוא עשיר והוא סתם נוכל, אז אתה יכול להגיד לנו פה, חבר'ה, לא לתרום, לא לתרום לו, מצויה, זהו גנב. אז מה, אני מציל אותו מגניבה. אני חייב, הבן אדם הזה בא לגנוב, אני מציל אותו מגניבה, מה הבעיה? אז אני אומר, נציל את הרבים גם, אין לי בעיה. עוד אומר החפץ חיים, גבאי שהוא מועל בתפקידו והוא גונב. או וכדומה, ולא מתנהל כשורה, מותר לדבר עליו. לשון הרע, מותר לנהל נגדו תעמולה ולפטר אותו מהגבאות, לא להגיד לא, לשון הרע, ותשאיר אותו שמה. זה לא הולך ככה. ברגע שיש אדם שמזיק את הרבים, כל מיני אנשים, לצערנו היום, יש מקרים חמורים של אנשים נוכלים בהצטלה של כל מיני דברים, ומזיקים את הרבים. יש חובה לפרסם אותם, שאנשים ידעו לא ללכת אליהם, וכמה שיותר ידעו, ולהציל את האנשים שלא יפלו בפח. והנוכלים רק מתחלפים מדור לדור, כן? אז זה משהו אחר, זה לתועלת. והכי קשה זה בשידוכים. הכי קשה זה בשידוכים. זה אחד הסוגיות, סוגיות הקשות. נו. זה סוגיות הקשות, שגם ההלכה חייבים לספר. אני מכיר סיפור ממש מהמקרה, ממש קטרי, שהיה לפני 30 שנה, קצת פחות, 28, שבחורה אחת ספרדיה התארסה עם מישהו שהיה לו בעיה נפשית, כן? והיא לא ידעה, הייתה תמימה וזה. הרב אויבך שלח את החתן שלו ואמר לו, לך למשפחה ותגיד להם שהבחור הזה יש לו בעיות נפשיות במשפחה והוא חי על כדורים ושעזבו את השידוך. והוא פירק את השידוך. שידוך וחתונה, אותו מילים. מה? שידוך, עוד לא התחתנו. ואז ככה, ועד היום הבחור הזה לא התחתן. עד היום. אתה מתאכזר על בן אדם, אבל הרב אויבך פרק את השידוך. הוא הלך ואמר להם, תדעו לכם, יש פה בעיה תורשתית שבעיות נפשיות. אסור, זה חובה לומר. זה לא דברים פשוטים, זה מאוד קשה לעשות את זה. זה כמו אכזריות, אתה מתערב בדבר לא שלך, ואין לך קשר לצד הזה או לצד הזה. וכדומה, אבל בכל זאת אתה עומד מהצד, אתה צריך להגיד את האמת. אבל תדעו לכם, אין בעיה, אין בעיה, אני אומר מה שחייבים לעשות, איך כתוב בחפץ חיים. כמעט ולא ראינו אנשים שמצליחים לעמוד בניסיון כזה, זה מאוד קשה לעשות, זה אחד המצוות הקשות, זה מאוד קשה לעשות פעולה שכזאת, מאוד קשה. אתה דן דיני נפשות, אתה פה דן דיני נפשות, ואתה דן את האדם הזה וכדומה במצב כזה. עכשיו, זה דבר ששידוכים זה דבר מאוד מורכב, מאוד מאוד מורכב. איזה מום ואיזה מצב מותר לספר, ומתי צריך לספר ומתי לא לספר. יש לנו בקהילות יעקב של הרב קניבסקי, עליו השלום, הוא מביא 8 ראיות בערך במסכת יבמות, שלכאורה זה בתורת קושייה הוא כותב את זה, הוא כותב את זה כאילו סתם. ויש הרבה רמאים שלקחו את זה כפשוטו, ואומרים, הנה הוא אומר שמותר לשקר. כמו שחז"ל אומרים, אדם ממזר, איך מתאר את עצמו? הוא הולך למקום שלא מכירים אותו וכדומה. אז הוא אומר, מה זה? הרי יצא, לא צריך לספר? עכשיו, רב חיים קניבסקי, הבן שלו, אמר שאבא לא כתב את זה, אבא שלו לא כתב את זה, אלא בתורה של תמיה, לא בתורה של פשט, כאילו כולם לקחו את זה כמו הלכה למעשה שמותר לשקר. מה פתאום? אסור לשקר בשידוחים. יש לנו איזה שיקול דעת, שיקול דעת מאוד עדין בדברים האלה, מה מותר לשקר ומה אסור. הרי בוא נסכם שהחתן הוא לא כליל המעלות ולא הקלה כלילת המעלות. ואם אדם יספר את כל המומים שיש לו, אז באמת אף אחד לא יתחתן איתו. איזה מום צריך לספר ואיזה מום לא צריך לספר, איך זה עובד? זה דבר מאוד עדין לחקור ולדעת ואיך לומר. אבל בסטנדרט זה דברים שדעת בני אדם לא מקובל. למשל, יש לו מחלת אולקוס. אז אחד אמר, לא, מה יש? מה אכפת להם יש לו אולקוס? זה לא נכון, מה פתאום? זה ודאי שצריך לספר. זה דברים מאוד עדינים, מאוד עדינים. מה כן צריך לספר, מה לא צריך לספר, וזה צריך שאול שאלת רב. מחלה כרונית, זה לא מחלה כרונית. מה היא?
לפעמים כן, לפעמים לא. אדם שלוקח כדורים, מה? מתי שצריך לספר? מי רוצה שהחתן שלו יגיע עם כדורים או שהבת שלו לא יספר? אוקיי. חייב לספר. נכון. לפעמים יש אולקוס שאפשר לתקן ויש אולקוס שאפשר. זה מורכב. ויש, לא להבדיל, יש אולקוס שמתים מזה. זה לא אדם פסיכי. לא משנה. אבל אישה לא צריכה להתחתן עם אדם כזה. זה לא שייך, היא בריאה. למה שהיא תיקח? אדם חולה. זה אם... כן? בשביל שידוך או מה? סתם? כן, כן, שידוך. בטח צריך לספר. תלוי איזה סוכר עמנו. מה? יש לי סוכר גבוה שבועד מוזן, זה קטן. סוכר שקטן. אבל זה מחלה שאתה רואה את הסוכר. מה? לא בדיחה. 80% זה שיש סוכר. לא בדיחה. בקיצור, זה דברים עדינים, נו נו, בואו נתקדם, חבר'ה. זה דברים עדינים שצריך של התראה ושתיפול בידיים של רב טוב. שיגיד לך את הנקודה האמיתית, כי זה לא פשוט, יש הרבה כאלה שגם יעגלו לך פינות בצורה לא ברורה. ורוב ככל המקרים, ההלכה אומרת שמומים אמיתיים צריך לספר בפגישה השנייה. שאם באמת יש מציאת חן וכדומה, הם מדלגים על מומים. כן? וגם בדרך כלל הוא מכיר, בוא נגיד ככה, שלבחורה יש מום, היא באה מספרת לבחור בפגישה השנייה שיש לה מום. אז הוא גם הוא מספר, יא, גם לו יש איזה מום. ואז זה כמו שאומרים הסיר והמכסה, ואז זה נאמר, קדוש ברוך הוא מזווק זיווגים. אבל ככה זה מקובל, ככה הרב מרדכי אליהו אמר, וזה מה שהפסיקה, שבסיום הפגישה השנייה צריך לומר מומים. כל זה מומים אמיתיים. זה לא נקשר, בפגישה שנייה לא כל כך. משהו, כמו שאמרת, משהו. ככה זה, זה גם הרב מרדכי אליהו יודע הלכה למעשה שככה היה, עיקר שבצורה כזאת, הכרתי אישה שלא שמעה באוזן אחת. אז הוא אמר בגישה שנייה לספר. כאילו, ככה זה מקובל, כי כל אחד, אם ככה היא לא תתחתן אף פעם, אף אחד לא יתחתן. כל אחד יגיד את המומים מההתחלה, אז מה עשינו בזה? לא, לא, לא התבטא. תלוי החומרה, אוזן אחת, יש לו להיות מושחתות, יש אחד שהולך למות מסוכר. לא, זה ודאי שאין מה לדבר, לא, אתה צודק, נכון. שאלה טובה אתה שואל, אם זה באמת פגיעה בסוכר וכדומה, שזה ממש מחלות חמורות, אז זה צריך להגיד את זה מראש, אין מה לדבר. אבל דברים שאולי כן יש מה לגשר ויש מה לדבר, אז אומרים פגישה שנייה. בקיצור, זה תשועה ברב יועץ, צריך לדעת להתייעץ ולשאול, זה לא פשוט, כן? אם מידות מושחצות, קמצן... קמצן חייבים לומר. זה דברים, אמרת לך שזה שאלות עדינות. זה שאלות עדינות, לא פשוט. אף אחד לא מושלם הרי. ואף אחד לא בא לספר את החסרונות שלו. אף אחד שהוא עצבני לא בא ואמר בפגישה אני עצבני. נכון? זה דברים עדינים, אמרתי לך. יש דברים לא ברורים. זה מאוד מאוד עדין, זה מאוד עדין. צריך לדעת לנתח את זה אם רב ככה לא נוגע בדבר. ובצורה עדינה לדעת לך לנדבט את הדברים ואיך לומר, ואיך לעשות. בואו נלך קצת יותר עמוק, אני קצת מדבר דברים אקטואליים. לצערנו היום יש את הענייני הפלאפון. אז אם אחד מהצדדים יש לו פלאפון והוא רואה דברים שלא צריך לראות, אז, והוא מסתיר מידע, ואתה יודע, יש היום שתי פלאפונים, אחד כשר ואחד טריף. תלוי באיפה, לאיזה אירוע הוא הולך ואיפה הוא נמצא. יש לו פנים כאלה ופנים כאלה שהוא הולך למקום מסוים אז הוא הולך עם הכשר, אבל שבע תועבות בליבו. אז זה בסדר? בחורה שרואה סרטים, יש לה פלאפון לא כשר ורואה סרטים. אם יש לה פלאפון לא כשר זה בשביל לראות סרטים, לא בשביל, משום מה שצריך את זה. אז מה, היא לא צריכה לספר בשידוכים שהיא רואה סרטים, מה? היא הולכת להתחתן עם אחד שהוא לא רוצה, הוא אברך, הוא רוצה יראת שמיים. אז היא משקרת עליו, לא אומרת לו, מה עשינו בזה? אתה מבין? זה דברים עדינים שצריך להודיע ולספר, מה זה? זה סתם חוסר התאמה. עכשיו אני אגיד לכם מניסיון, מניסיון מה שראיתי בעיניים. ראיתי שידוכים שקרו ששיקרו בצורה עד הסוף, שההורים היו שקרנים ועודדו את הבחור או את הבחורה לא לספר בשום אופן שבעולם. ובסוף התחתנו.
אחרי חתונה, באיזה שלב צריך לספר, כי היה גם נפקה מינה. אני אגיד לכם דוגמה. היה לי דוגמה שבחורה אחת היה לה בעיה של פוריות. בעיה? היה לה בעיה מראש, לפני החתונה, ידעו שיש לה בעיה. ואמרו להורים לא לספר כלום. זרקו אותה לים, התחתנה. אוקיי. התחתנה, עכשיו מה היא תספר? שהיא שקרה, מה היא תעשה? זה בעיה. מה היא עשתה? זאת התעללה בבחור הזה שנתיים. אמרה לו, אתה לא בסדר. כל הזמן אמרה לו, אתה לא בסדר. ועד שלקחה אותו לבדיקות רפואיות שהיה אסור לפי ההלכה לעשות אותן, ועד שאמרו שהוא בסדר. אמרה, הוא בסדר, אז עכשיו היא תלך לבדיקות, וככה התקדמו. הם סבלו סבל מר והגיעו כמעט לגירושין ממש, והרב אמר לו כבר, הרב אמר לו, הרב שכנזי, תגיד לה שאתה רוצה להתגרש. ככה הגיעו למריבות כאלה. וכל זה למה? בגלל שאיך יתגלה השקר ואיך היא תוציא את זה, היא לא ידעה איך להתמודד ואיך לעשות. זה צד... בסוף יש להם ילדים, הכל בסדר, טיפלה והכל בסדר, זה היה צריך טיפול מסוים ולא יותר מזה. אבל הם שיקרו ולדעו איך מתקדמים. נו, זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, שהיה דוגמה של מקרה אחר שהיה אפילו בעיה נפשית. בעיה נפשית מסוימת. יש לו איזה שמות מקצועיים, לא משנה, בעיה רצינית. אבל מה? הוא לקח אישה אחרת שיש לה גם בעיה, הוא היה לו את הבעיה הזאת, ואמרו את כל הדברים בצורה הכי ברורה לשולחן. אמרו לבחורה, זה הבעיה, זה הבעיה, זה הבעיה. והיא היה לה גם בעיות, יש לה בעיות בריאותיות מפני עצמה. והיא הסכימה. לימים התחתנו. נו, לחיות עם בן אדם עם בעיות נפש זה קל? בכלל לא. אז היא באה והתמרמרה, אתה יודע, שזה צף בחיים, אומרת, מה, אני לא רוצה, ומה קרה פה, וזה, אמרת לה, רגע, רגע, לא אמרו לך את זה לפני חתונה? היה דברים ברורים שאמרו לך שזה, אם זה את צריכה להתמודד, זה מה שאמרו. אז זה לא, רגע, אז זה, הוא קיבלה את זה. נכון שיש עליות בחיים וזה קשה להתמודד, אבל ברגע שאומרים את זה מראש, אז היא מתמודדת עם זה, זאת אומרת, היא יודעת שגם היא יש לה בעיות, והיא קיבלה אותו על דעת כן. אבל ברגע שזה משקרים, אז זה לא מתקבל, וזה גורם, זה לא מסתדר בסוף, הם מתגרשים בסוף. הניסיון מראה שכשאומרים את האמת מראש, זה מסתדר יותר טוב מאשר שמשקרים. השקר הוא נראה מאוד יפה מבחוץ, אומרים, שקר תצליח, זה לא נכון. כשאומרים את האמת מצליחים יותר. בסדר? רק מה זה מצמצם את שוק השידוכים, ובהחלט זה בהחלט למצוא זוג שידוך במקרה כזה זה יותר קשה, קשה ומצליח, אבל השקר הוא לא קשה ומצליח. זה לחיות עם בן זוג או בת זוג בצורה שקרית, ומגלים שאחד שיקר את השני בצורה מהותית, זה לכל החיים לא נסלח, וזה גורם משקעים ולא פשוטים בכלל, כולי ואולי. לא, זה סוג, זה לא פשוט. בחור שיושן הרבה, קם מאוחר. אז קודם כל, אנחנו צריכים לדעת שבחור כזה הוא לא בחור שיפרנס. נכון? מי שקם מאוחר הוא לא מפרנס. איפה העבודה, איפה נעליים? הפרנסה היא מבורא עולם. פרזית, כן. הפרנסה היא מבורא, הוא אישה. בורא עולם? זה אין לי בעיה שפרנסה מבורא עולם. אבל צריך השתדלות. צריך השתדלות. בזה שהוא יושן. איזה תשע? מה תשע? אני ראיתי דבר כאלה, עובד בערב. אני ראיתי אדם קם בחמש בבוקר ועובד כמו חמש. רוב האנשים, כן. ואין לו ברכה. כן, לא, לא, אבל לא, זה מום, זה מום גדול. זה מום גדול. בשידוכים אומרים את זה, ובהדרכות של שידוכים אומרים את זה, שבחור שלא קם בזמנים הוא לא בחור שמפרנס. אני לא מסודר, לא מסודר. הרב אוירבך אמר, הרב אוירבך בדרשות, בהליכות שלמה, הלכות עשרת ימי תשובה כותב, שבחור שאדם, הוא לא אומר, הוא אומר, הרב אוירבך לימד כ-40-50 שנה בחורים. אומר, היו הרבה הרבה בחורים מוכשרים ביותר, שהיו צריכים להיות אחד מהגדולים ביותר. כישרון מדהים, פשוט, משהו מיוחד. מה קרה בסוף? אומר, מי שלא שמר על הזמנים, לא יצא ממנו כלום. אין דבר כזה לא לשמור הזמנים. הרב אוירבך היה יקה בזמנים, אם קובעים איתו, זמן, זה זמן. אם מישהו מאחר, הוא אומר לו, אנחנו קבענו זמן, מה אתה בא עכשיו? ואין, הוא אומר, הזמן שלי יקר, מה אתה, הוא היה מחנך על זה. הוא היה אומר שצריך לדעת שצריך להיות בזמן. ברגע שאדם, אפילו יהיה לו את כל הכישורים המעלות, והוא לא שומר על זמנים, כל המעלות שלו לא שווים הרבה. לעומתו, אדם עם כישורים הרבה פחות,
אבל יש לו התמדה ויש לו זמנים, הוא יצליח הרבה יותר בחיים. הוא יעמול קשה, ויקח לו יותר קשה עם כל החסרונות שיש לו. השמירת זמן זה דבר גדול מאוד. רגע, ולפעמים זה פוסט טראומה, השינה המחויות הזאת, זה לא סתם. זה סוג בעיה, זה בעיה. זה נראה סתם בדבר, זה לא פשוט. לא קשור לתורשתי, אם הבחור הוא בעייתי, אז יש לו בעיה, זה לא פשוט. שזה בעיה, פתרון, מה? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בינתיים הכל משובש, הרב. כן. היום הבחורים הצעירים, לצערנו, הם חיים בעולם הטוב. ואומרים אפילו לא להעיר להם על מה שהם קמים מאוחר. עד כדי כך. כי מותר שלא לומר דבר שלא נשמע. אם אתה יודע שהוא לא ישמע לך, לא. אני מרמר עליך. אני אגיד מה אומר. כן, נו, תמשיך מהר, נו. הוא אומר שהסיבה שבחור קם מאוחר, כי אין לו למה לקום. הוא אומר, בשביל מה אני אקום? אין לי תעסוקה, מה אני אקום? בשביל מה לקום? אין לו מה, יש לו בעיה שורשית שהוא בבעיה שהלימוד לא מושך אותו ואין לו מה לעשות, אז מה אלו הוא יושן? זה ככה הסיפור. אז צריך לפתור את הבעיה בשורש. לא הבנתי. לימוד לא מעניין, עבודה לא מעניין, פרנסה לא מעניין, כלום לא מעניין, שום מה נולד. נכון. הלאה. בואו לרץ, בואו להביא לך שהיה מגיע שעה לפני בשבילה. ורבע שעה לפני, אביך את הצל, שעה לפני בתפילה ורבע שעה בפגישות. פגישה עושה מגיע רבע שעה לפני. כן, כן. הוא היה שומר על הזמנים, אבא מאוד חזק, והיה עומד על זה ומוחה על מה שלא שומרים זמנים, כן. הוא היה מתעמיד של הרב אויבך, הרב אויבך מאוד היה חזק בזה. זה שבע שבע היה, לא שייך לאחר. לא, הכוונה גם נגמר הזמן, נגמר. כן, שיעור גם... לא, זה תורה, תורה תפשיר. לא, אסור, צריך לגמור בזמן. הפוך. צריך זמנים. זה גם לא טוב. כן, נכון. הכל בסדר, אבל צריך לשמור על זמנים. בוא נמשיך. השם יעזור. יאללה, בוא נמשיך. אז אמרנו, בוא נחזור. היינו ברמב"ם. נכון? היינו ברמב"ם. עכשיו, נו. עכשיו, הלכות לשון הרע הן הלכות גדולות ולא פשוטות. וממשיך הרמב"ם ואומר, כל אלו בעלי לשון הרע שאסור לדור בשכונתם, וכל שכן לשב עמהם ולשמוע דבריהם. אומר, אסור לגור בשכונה של בעלי לשון הרע. היה מעשה עם בבא סאלי עליו השלום, שהוא גר באיזה מקום, ועזב את המקום, כי היה שם איזה אחד שדיבר נגד הבעל שם טוב, או נגד האדמו"ר מחב"ד, הוא קם עזב את העיר. אומר, אסור לגור במקום כזה שמדברים פה ככה, ועזב את המקום. כן. ולא נחתם גזר דין אבותינו במדבר, אלא הלשון הרע לבדו. אפילו לשון הרע על ארץ ישראל, זה דבר צריך מאוד להיזהר בזה, שהרבה פעמים מדברים פה על הארץ וכדומה, זה צריך להיזהר מזה מאוד. אסור לדבר על לשון הרע על ארץ ישראל. מדינה זה משהו מיוחד, זה משהו, זה גולם. ממשלה, אבל אתה מדבר על הארץ, כאילו, על הארץ צריך מאוד מאוד להיזהר, לא לדבר על דברים שלא ראויים, כן? כן, לא נחתם גזר אבותינו, אלא לשון הרע. לשון הרע אפילו על ארץ ישראל זה דבר חמור. עכשיו, יוצא מפה, כאן יש סתירה כאילו עכשיו, אנחנו צריכים להבין. מי שמדבר בזה, גם החפץ חיים, וגם הרבי מלובביץ' ראיתי מדבר בזה, שיש כאן סתירה בדברי הרמב״ם. מה ההבדל? למה פה בהלכות דעות הרמב״ם מחמיר מאוד ואומר לי שלשון הרע זה כמו עבודה זרה וחייב קראת, נכון? ומה אמרנו? שזה כמו כפירה, הוא אומר, נכון? כופה, כאילו כופר בעיקר, וכדומה. מצד שני, בהלכות תומת צרעת, הוא אומר את זה בעדינות יותר. הוא אומר שאדם יושב ומדבר דברי אהבה, יבוא לדבר לשון הרע, וצא וראה מה קרה למרים וקורא צרעת. איפה להגיד את המילים החמורים, החמורות האלה, שזה חייב קראת, וכופר בעיקר? למה זה מתחלק לשתי חלקים שונים, ומה קורה פה? אז ההסבר הוא ככה,
יש דבר שנקרא בעל לשון הרע ויש לשון הרע. בעל לשון הרע, מה המושג הזה בעל? בעל זה כמו משל של חתונה. זה אדם שהוא מדבר כל הזמן לשון הרע, לא חד פעמי. יש מקרה שאדם כמו מרים הנביאה, חס ושלום, לא חיפשה לדבר לשון הרע, כמו שמגדיר את זה הרמב״ם בצורה מאוד ארוכה. היא לא העריכה את משה רבנו מספיק, היא אהבה אותו, והיא לא העריכה אותו כמו שצריך. משהו בעדינות, בעדינות, בעדינות. ולכן זה נקרא, כל פנים, זה לשון הרע, אין מה לעשות. אבל לשון הרע כזה, זה נקרא חד פעמי, מעידה חד פעמית. על זה לא נאמר כופר בעיקר, ועל זה לא נאמר חייב קרת, ולא חמור משלוש עבירות. כאן מה שמדובר, הרמב״ם אומר, בעל לשון הרע יושב ואומר. בעל לשון הרע. זה אדם שמדבר הרבה לשון הרע. לא חד פעמי, לא איזה מעידה. זה הבדל גדול בין בעל לשון הרע ללשון הרע רגיל. זה הבדל הגדול. וזה עכשיו נתפוס את העניין כאן גם ככה. אומר בלשון פה, יחרט השם כוספת, לא, כל המספר לשון הרע כאילו כופר בעיקר שנאמר, אשר אמרו ללשוננו נגביר, שפתנו איתנו, מי אדון לנו? מה הכוונה? אז הכוונה כאן ככה. יש דבר כזה, יש שתי סוגי עבירות שאדם עובר, כמו שהחידה מנתח את זה יפה. יש סוג עבירה שאדם עובר, וצר לו שהוא עושה את העבירה, והוא עובר אותה כי הוא לא עומד בניסיון. זה כמו אנוס, הוא לא אנוס, אין לו אנוס. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא בבטרון יום בריאותיו. כל אדם שמגיע לו איזה ניסיון, הוא חייב לעמוד בו. אם יש לך את הניסיון, סימן שיש לך את הכלים להתמודד. אלא מה? הוא קשה לו, והוא כמו אנוס ביד יצרו, והוא לא עמד בניסיון וחטא. אז זה משהו אחד. אבל יש אדם שהוא עובר עבירה בפריקת עול ולו לדקה אחת. לא, פריקת עול ולו לדקה אחת. עכשיו אף אחד לא יגיד לי מה לעשות. וזה הפירוש המילים האלה. אשר אמרו לנשוננו נגביר, שפתנו איתנו, מי אדון לנו? עכשיו אני, הפה שלי בידיים שלי, אף אחד לא יגיד לי מה לדבר, מה לא לדבר. זה פתגם מוכר, נכון? זה כפירה. זה פריקת עול מלכות שמיים לרגע אחד. הוא הופך להיות כופר ואפיקורוס לרגע אחד, עושה מה בא לו, אחר כך הוא חוזר להיות דתי בחזרה. זה עבירה חמורה מאוד, וזה כאילו כופר בעיקר. פי זה הרב הגדול, הרב חידאה, בכיסא רחמים, עומד על הסתירה הגדולה שיש לנו בחז"ל. מצד אחד כתוב בחז"ל, יש זוהר הקדוש, אבל זה בעצם פסוק בתהילים, שאדם רשע, כל התורה והמצוות שלו הולכים לעשות רע אחרא. ועדיף שהוא לא ישמור תורה ומצוות, כי כל תורה ומצוות שהוא עושה, נותן כוח בחיצונים. כל מה שהוא לומד, כל מה שהוא עושה, זה פשוט שמן למדורה, נותן כוח לחיצונים. איפה זה כתוב בפסוק? ולרשע אמר אלוהים, מה לך לספר חוקי ותישא בריתי על אפיך, ואתה שנאת מוסר, ותשלך דברי אחריך, אם תראית גנב ותרץ עמו, נכון? זה רשע, אומרים לרשע, לך מפה, לא צריך תורה, לא צריך מצוות, שאתה שומר תורה ומצוות, אתה נותן כוח בסתרה אחת. רגע, רגע. זה חז"ל אחד. חז"ל שני, גמרא במסכת קידושין, בסוף פרק ראשון. הגמרא אומרת לי, שאדם לעולם יראה אדם את עצמו, חציו חייב וחציו זכאי, עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת העולם כולו לכף זכות. עשה עבירה אחת, הכריע את עצמו ואת העולם כולו לדבר עבירה. מה זה סיפור שאתה עושה לי? אתה מספר לי פה שיש מצב של חצי עבירות. הוא במצב שיש לו חצי עבירות וחצי מצוות. אני, לפי מה שהפסוק שלמדנו עד עכשיו, הכל הולך לסתרא אחרא. אין דבר כזה חצי חצי. אם הוא רשע ואם הוא עושה עבירות, גם המצוות שלו, הכל החיצונים. לא ככה כתוב. איך יש מצב של חצי חצי? מובן הסתירה. אומר, תרץ הרב חידה ואומר, תלוי איך עושים עבירה. גם כשאדם עושה עבירה, אם הוא עושה את זה בצורה של אונס מסוים, זה לא אונס, אבל בצורה כזאת, אז לא, ברגע ש... לא אחרי שהוא עושה עבירה הוא מחטאתי. ברגע העבירה הוא גם לא מצליח להתגבר על עצמו ועושה את זה באונס, אז זה חצי חצי. המצוות שלו לא הולכים. אבל אם הוא אומר, ולו לרגע אחד פריקת עול, כמו שאומר פה הפסוק, אשר אמרו ללשוננו נגביר שפתנו איתנו מי אדון לנו, מי אדון לנו, זאת אומרת שהוא פורק עול לרגע אחד, אומר באבון של פריקת עול, אפילו מעט עבירות, לוקח לו את כל התורה והמצוות לחיצונים, ואין לו שום זכויות, והוא נותן כוח לסתרא אחרא. והרב חידה מזהיר שצריך להיזהר לא להגיע למצב כזה.
לא להגיע למצב של פריקת עול, כן? וזה יכול לקרוא מאוד מהר, וזה יכול לקרוא גם בביטול תורה, שזה עבירה מאוד מצויה. הרבה פעמים אתה יושב לבד, אתה יכול לקחת ספר וללמוד, אתה אומר, תעזוב אותי עכשיו. המילה הזאת יעזוב אותי עכשיו, זה פריקת עול. זה פריקת עול. זה קורה לפעמים, אתה בא לבד, אתה עובד, אין חשק. אין חשק. טוב, אז קודם כל, מה הרי, מה קורה? לאט לאט. אין חשק, אז צריך לדעת שנמצוא חשק. חשק מוציאים, צריך אדם, רבי מלובביץ' היה אומר על הפסוק, חטוף ואכול, חטוף ושתה. קשה לך ללמוד גמרא, תלמד הלכה, קח בן איש חי. קשה לך בן איש חי, קח תנ"ך. אתה כזה בקיא בתנ"ך. תקרא תנ"ך, זה דברים מעניינים. אם קשה לך משלה, תקרא שמואל, תלמד משהו. תמיד אפשר למצוא את ה... את ה... זה. אין לך... מה? אין חשק לכלום? זה הכי גרוע, זה עצבות, זה הכי גרוע. קורה? אז אוכלים בשר קצת ושותים יין, והגמרא אומרת, חמרה וריחה פקחין, וקצת חוזר לו המצב רוח, והכל מסתדר. אבל להגיע למצב שאדם אומר, עזוב אותי עכשיו, המחשבה הזאת, לרגעים ספורים, עזוב אותי עכשיו, זה נקרא פריקת עול. אדם צריך שיהיה בשליטה כל הזמן, והוא במצב שגם חס ושלום אם הוא הגיע לעבירה, שזה בשליטה, אבל לא בפריקת עול. וזה החידה מזהיר ואומר, אם אדם מגיע לפריקת עול, הוא מאבד את התורה והמצוות שלו, הכל הולך לסתרה אחת. אני איתך. מה? אין חטא בעל ידו. יפה, שתי שאלות יפות. אז השאלה, זה גם מתחבר. איך יש דבר כזה שאנשים שלמדו תורה והתורה הגוני אגנה ועצו למצלה, בן עדנה דעסיק בה, בן עדנה דלא עסיק בה, ואיך קורה אצל דואג והחיתופל וכדומה, שאצלהם זה לא תפס. אז הגמרא שואלת את זה, איזה גמרא במסכת חגיגה, דווה ועמוד ב', והגמרא אומרת, תינה הייתה בליבם. אומר רש"י, מעיקר הם למדו לא כמו שצריך, אלא למדו בשביל תחרות. וכמו שמובא בירושלמי, שירובעם בן נבט, בירושלמי בחגיגה, יש סיפורים ארוכים לירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, כל מי שהיה מצליח בלימוד, היה הורג אותו משום המפורש. הוא היה צריך להיות המצליח הכי גדול בכיתה. הוא היה לומד, מעיקרה הוא למד, מעיקרה הוא למד רק בשביל כבוד. כבוד זה הכי גרוע. כתוב שאדם שיש לו גאווה אסור לו ללמד את התורה, ומלמד תמיד שאינו הגון, כי זה דורק אבן למרקולי, זה אדם שיש לו גאווה. אדם שיש לו גאווה, מה שלא יהיה איתו הוא בעייתי. למה? תלמד אותו תורה, הוא יהפוך את הפסיקות, הוא יעשה את הכל לפי איך שמשתלם לו, לפי המצב רוח של המצב. זה בעיה, זה נושא מאוד בעייתי. ראינו אנשים כאלה, שמה שיש עכשיו טרנס ועניין, הוא יוציא פסיקה בעניין, לטובת העניין. למה? כאילו להיות בכותרות. זה בעייתי מאוד אנשים כאלה, אסור ללמד אותם תורה. למה? כי יש לו מידת הגאווה. מידת הגאווה זה מידה מאוד קשה שהייתה קשה להתמודד. אז אם כן, אז זה טינה הייתה בלבם. אז הגמרא שואלת את זה בעצמה. התורה שלהם לא הייתה לשמה. עכשיו, יש רש"י שמה במסכת סוטה, בדף כ"א, אומר חידוש גדול, אומר רש"י שמה שמים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה ונרות לא ישטפוה. מה זה התורה? האהבה זה התורה. מים רבים לא יוכלו, זאת אומרת שאין עבירה מחבת תורה. רש"י אומר, יין סוד. הביאני בית היין, ודגלה עלי אהבה, מים רבים. אומר רש"י, יין סוד. מה רוצה רש"י? זה חידוש. זה גמרא בעירובין, שיין זה סוד. מה אתה רוצה? נכנס יין, נמצא סוד. אומר, כל ההבטחה הזאת, שאדם שעוסק בתורה, שמגיע הגון העגלה ועצו למצה, יוציא אותו מן החטא, זה נאמר יותר בלימוד פנימיות התורה. בלימוד הפשט של התורה זה לא כל כך פשוט. עכשיו, זה החידה צועק על זה הרבה פעמים. שכל הנעלות נאמרו בתורה באופן, גם זה מחפר עוונותיו של אדם, באופן שאדם לומד תורה לשמה. אבל אם אדם לומד תורה לא לשמה,
אז לא עוזר שום דבר, וזה לא בדיוק, אין את הסגולתיות והמעלות הגדולות האלה. ואומר החידה לעצמו, מי אנחנו שנאמר שאנחנו לומדים תורה לשמה? למה הבעיה שלו? האריז"ל בהקדמה של שאר ההקדמות, ההקדמה הידועה, שם מערוך הוא אומר, שכל מי שאומר שהוא עוסק בתורה לשמה, רבי מאיר מכחישו. שהרי רבי מאיר אומר במשנה באבות, כל העוסק בתורה לשמה זוכה לדברים הרבה, כי הרי האהוב את המקום נותנת לו חיקור דין, ממשלה, אומר יש לך את התנאים? קיבלת את הכל? אומר לא, אומר אז רגע, אתה לא לומד לשמה. אומר רבי מאיר מכחיש אותו שהוא לא הגיע ללשמה. אז זה צמיח אדם תמיד לחשוב על זה, שאדם צריך להגיע ללשמה. אנחנו מדברים היום, אז אני אגיד דרך אגב ככה, מעשה שהיה ככה היה. אני הייתי אצל רבי דוד אבוחצירא לפני, בסמוך לפטירה של אבא, כמה חודשים לאחר מכן, בחודש אב. ודיברתי, היה בשבת, ברעבה דרעבין, ואז הוא דיבר איתי ואמר לי, תשמע, כתוב בספר זרע קודש, של מי שרבי נפתלי מרופשיץ, אומר, לעולם ימד אדם שלא לשמע. מתוך שלא לשמע, יבוא לשמע. מה פירוש בדבר הזה? אומר, שהכוונה היא שלעולם אדם ילמד שלא לשמה. אדם צריך כל אדם לשאוף, כל הזמן לשאוף ללמוד לשמה. כמו שאומר האריזה, שכל הזמן אנחנו ברמה, והחידה אומר כאן, כל הזמן אנחנו ברמה, מי אמר שאני לומד לשמה? כל הזמן לזכך את עצמו, יש לשמה ויש לשמה. צריך אדם תמיד לחשוב שהוא רוצה ללמוד תורה לשמה ולזכך. מה זה לשמה? זה חלוקי מדרגות. וזהו, לעולם ממד אדם שלא לשמה. צריך אדם שלומד תמיד לחשוב שהוא לומד לא לשמה. תמיד אני צריך לחשוב שאני לא לומד לשמה. אני לא לומד לשמה ואני צריך לזכות ללמוד תורה לשמה. אני צריך לזכות ללמוד תורה לשמה. כמה שאתה מגיע ללשמה שלך, צריך יותר. וצריך לעולם תחשוב על עצמך שאתה לומד תורה לא לשמה. שמתוך שלא לשמה יגיע לשמה. עד איזה הוא יגיע לדרגות הגבוהות של לשמה. ככה הוא פירש. הוא אמר לי על אבא, עליו השלום, ככה. אומר ש... אומר לי ככה, אתה יודע שהתורה שלנו לא חשובה לכלום לעומת התורה של הבעל שם טוב הגאון מווילנה. אבל השם טוב הגאון מווילנה, לימוד תורה שלהם, זה היה משהו בעין ערוך, לא מה שאנחנו יושבים ולומדים. אין שום דמיון, זה לא קשור בכלל. אומר, אבא, כל החיים, שואלים, הסיפורים גם יש שאלות? אומר, אבא... אין בעיה. אז אתה לא בדרגה, לא שגור מבינה, ואבא השם טוב. בסדר, אבל אנחנו לא בדרגה, לא שבא השם טוב, גם מבינה. אנחנו לא בכיוון. לא באתי בתלונות עליך, לא באתי להגיד לך שתהיה כמוהו, אבל זה המצב. מצב לא משמח, אבל זה המצב, זה המצב. אני רוצה להיות פה. אז אם כן, אומר שאבא כל החיים שאף להגיע לעניין הזה של הלשמה. לזכות ללמוד תורה לשמה. אומר, ועל ידי האיסורים שהוא התייסר בשנה וחצי האחרונים, הוא אומר, זה העלה לו את כל הלימוד תורה שלו לדרגה של הבעל שם טוב הגאון מווילנה שיגיע ללשמה הגדול הזה. הוא אומר, זה העלה לו את כל התורה למקום הזה. ככה הוא אמר. כן. הוא אומר, זה ככה, בגלל זה הוא התייסר שנה וחצי האחרונים בשביל הדבר הזה. כן. נמשיך. אז אם כן, אז דימנו. מה? מה זה? מה? לשמה. לשמה. הייסורים מביאים את האדם לדרגה שהוא לא יכול להגיע אליהם בכוחות עצמו. ייסורים זה אשרי הגבר שתר עשרנו יא, זה אלמדית קסיה, שלא עלינו, זה דבר לא פשוט. על ידי הייסורים אדם יכול להגיע לדרגות הגבוהות שהוא לא יכול להגיע אליהם בכוחות עצמו. ייסורים מביאים את האדם לדרגות גבוהות יותר. שם ירחם, כן. כן. אנחנו חוזרים לעניינים. עכשיו יש לנו גמרא במסכת כריתות דף זין. רגע, אז מה, התחלת עם שאלה אחת וגמרתי איתך עם חצי. מה שאלת? למה לא הגנה התורה עליהם? כי מלכתחילה הם למדו לא לשמה. כל היה לימוד אינטרסנטי, וזה אדם כזה הוא בעייתי. מה עוד יש לך? ירבעם בן נבט. אז זה משנה, מי שחוטא ומכתיב ברבים, הם מספקים, רגע, מספקים בידו לעשות תשובה. גם הוא היה לו. אבא אחי השני עונה באותה דרגה. כן. איך יכול להיות שאחרי, לא בדרגה, של אחרי השני עונה... הכבוד, מה, זה משגע את הבן אדם. אבל למה תורה לא הגן רק שהוא מתעדר במידה הזו? הוא נפל אליו, הוא עונה הכבוד. זה, נועם אלימלך, אתה יודע שהנועם אלימלך עשה פעל פעולה ואמר שכל הנכדים שלו לא יהיו עשירים ולא רבנים. אתה יודע את זה? למה? מה בא להיות רבנים? זה הדבר הכי גדול.
אומר, אתה או מזכה הרבים או מחטיא את הרבים. אם אתה זוכה, אתה מזכה את הרבים, ואם אתה לא, הפוך. זאת אומרת, שאחד שהוא מקבל הנהגה, כן? אז או שהוא זוכה ומזכה את הרבים, או שהוא מחטיא את הרבים. זה לכאן ולכאן. עכשיו, שירובעם בן נבט מקבל את מלכות ישראל, וכאן הוא הולך להקים אימפריה בפני עצמה נגד מלכות יהודה. יהודה היו מעט מאוד, יהודה ובנימין, הם היו עניים, היו ממלכה קטנה מאוד ושפלה, לא שווה הרבה. מה זה יהודה ובנימין? חלק קטן מאוד, כלום. כל הארץ וכל הסרט השבטים, הם היו עם עוצמה כלכלית גבוהה מאוד, והם היו מלכים עשירים מאוד, והם היו, זה ירובעם בן נבט, הוא בנה את זה הראשון, והוא ביסס את זה חזק מאוד. ובצורה כזאת יהודה, כשלא יעלו לרגל, וכן, שלא יהיה מצב ש... וכמו שהוא דע, ככה זה קרה, באמת זה הצליח, וככה מלכות ישראל שגשגה והתפשטה, ולא היה מצב של מלכות יהודה שווה משהו כמעט, כן? באמת זה לא היה שווה הרבה, בקושי היה להם אנשים, ובקושי היה כסף פה. המצב של מלכות יהודה הייתה בשפל המצב ובעוני גדול, ממש. ומלכות ישראל שגשגה, אז הוא עשה את זה, את הכל, כדי שהמלכות שלו תצליח, וככה באמת כאילו חורה, וככה זה הוא עשה, וזהו. אז ברגע שיש כבוד, ויש משרות, ויש הנהגה, אז הוא ככה חשב, וזה היה הדרך שלו להצליח בשביל הכבוד שלו, ולא נתן לאנשים לעלות לרגל, ואיך שעשה, וזהו, ונגמר הסיפור. אתה מבין? מה, זה כבוד משגע את הבני אדם, לא פשוט. כן, הרבה היו אנשים צדיקים שהכבוד העביר אותם על דעתם, ואפילו עד הרגע האחרון של הבן אדם, בשניות האחרונות עוד שהנשמה שלו הולכת לצאת, יצר הרע משחק עם האדם בדבר הזה של הכבוד והגאווה, כמו שמובא על הרמק, רבי משה קורדוברו, שהספיד אותו אריזל ואמר עליו, שמה? כי יהיה באיש חטא משפט מת ואומת, ותלית אותו על עץ, אומר למה הוא מת רק בגלל חטא עץ הדעת. בשעת מותו של הרמק, מה אמר במילים שלו? אמר, אל תבואני רגל גאווה, השטן בא אליו בשניות האחרונות. שניות האחרונות, שהנשמה יוצאת, אומר לו, רבי מוישה, כל הכבוד לך, עבדת את השם, ירבו כמוך בישראל. אל תבואני רגל גאווה, השטן מחכה לו עוד בשניות האחרונות, זה מה שהוא הוציא מילים אחרונות מהפה שלו, אל תבואני רגל גאווה. יש שם טוב גם, כן? מעניין. גאווה זה הדבר הכי גרוע בעולם. זה הדבר הכי הכי קשה, וזה לא פשוט לאיפה יכול להביא את הבן אדם. אין נעריך בזה, אין לזה סוף. והנה רואים, מקדש חוניו, נכון? חוניו היה בן של מי? שמעון הצדיק, והיה צדיק גדול, ואבא שלו אמר שהוא יהיה כהן גדול, וויתר לאח שלו, ואחר כך שהיה את הכבוד, הלך ועשה מקדש במצרים, ומה עשה? ממש מעשים הכי גרועים שיכולים להיות, וניסה לרצוח את אח שלו, בקיצור, מה? צדיק, הוא היה צדיק, הוא היה ראוי לרשת את שמעון הצדיק, אבא שלו. אבל הכבוד היפך לו את השכל. והוא ויתר על הכבוד, תראה, זה בדיוק מה שוויתר על הכבוד. נתן לאח שלו להיות כהן גדול. אפילו, אחי, אתה רואה שמה פתאום הכבוד משגע את הבן אדם. אז אל תשאל שאלות על אנשים פחותי מעלה, מה הכבוד גורם להם. אנשים מה לא עושים בשביל כבוד, כן? מה יותר חשוב, כסף או כבוד? תלוי מתי. בדרך כלל כבוד, אנשים משלמים הרבה כסף, שיהיה לו כבוד. אני חושב שאנשים כאלה לא מספיק חכמים. טוב, בסדר, כן. אדם שלא נותן לו להיות סנדק שהוא מזכה, הוא נפגע, אבל אדם שהוא צעיר, הוא רוצה כסף, זה ככה. טוב. שלא נתנו לו להיות סנדק צעיר, הוא לא אכפת לו. רב, יש לי שאלה. כן, מה אומר? אם נזכר באזור הארצי, יש פעמים שם רוצה שלה בלדור, הגיע למזקנה. כן, כן, מה אומר? שמה? כן? נכון, חשוב מאוד. כן, בוא נמשיך. יהיה רואים, כן? זהו. אז זה פירוט יותר, זה הרעיון שעומד פה אחרי בעל לשון הרע, שזה בפריקת עול. בפריקת עול זה חמור מאוד, כן? עכשיו עוד יש לנו כאן על הבעל לשון הרע. בלשון הרע, אז צריך להיזהר לא להיות בחברתם. אסור לאדם לקבל לשון הרע, כן? אסור לאדם להיות עם אנשים כאלה, וצריך להתרחק מאנשים כאלה.
לא נעים, לא נעים, אבל צריך לדעת שיותר לא נעים זה לקבל לשון הרע וכדומה. האדמו"ר הגדול האמרי אמת מגור אמר שבזה שהוא קובע עיתים ללמוד בספר חפץ חיים, הוא היה בן דורו, זה חיזק אותו לא, בעניין הזה של שמירת הלשון. האמרי אמת היה מצמצם במילים שלו בקמצוצים, היה מדבר בקצרה מאוד, ואפילו שהוא התחתן עם אשתו עשה את התנאי בעניין הזה. הוא היה מדבר במשקל ובמסורה, מילה ב... והוא אמר שהוא למד בחפץ חיים, זה חיזק אותו. אז זה מה אנחנו נדבר. וזה כלל גדול, כמו שהוא מובא ברבנו יונה, בשערי תשובה, מכאן רבי יעקב הבחוצירא מביא את זה, שאם אדם לא יודע בחומרת הדבר, ולא יודע במעלתו, בחסרון ובמעלה, לא ייתכן שאדם יקיים את זה. אדם כדי לקיים דבר, צריך להבין כמה זה חמור אם הוא עובר עליו, וכמה זה דבר טוב אם הוא שומר את זה. על ידי החיזוק והשינון בדבר הזה, על ידי זה אפשר להתגבר. הנושא הזה של לשון הרע זה נושא ממש חמור. זה מצווה של אדם לחברו. זה מצווה שכלית לגמרי. לצערנו, בשנים האחרונות, בדור האחרון, זה הפך להיות מצווה לא שכלית. למה? הכל באשמת התקשורת. שהרי שתי אנשים עומדים, יושבים ביניהם, מדברים על האדם שלישי. זה דבר מכוער, מגעיל, נכון? מה זה? זה יפה? שתי אנשים יושבים מדברים על מישהו שלישי, זה דבר יפה? זה דבר גרוע ביותר, מגעיל מאוד, זה דבר לחברו. היום לצערנו התקשורת כל כך החדירו את זה, ואצלהם זה דבר של מה בכך, ואצלהם זה הדבר הכי טוב. אם יש עיתונאי שלא יודע להביא מקרים, אז אין לו מה להיות עיתונאי, זה עיתונאי מבוטל, אין לו מה למכור. ואם יש לו משהו שקוראים לזה בלעדי, או סקופ או משהו מיוחד, זה המעלה שלו, זה המקצוע שלו. הם מרגילים אותנו בתת ההכרה שלנו מה לעשות שזה מושפע עלינו, שהנושא הזה לדבר לשון הרע ולחפש רוע על אנשים, שזה הופך להיות דבר מקובל בחברה, וזה לא הופך להיות דבר שזה מצווה שכלית, זה הפך להיות כזה מקובל. מעטים האנשים שאני מכיר, אני מכיר כמה אנשים ממש מעטים, שברגע שמדברים על מישהו רע, הוא ממש מרגיש, מתחמץ הפנים שלו, והוא מרגיש מזועזע, כאילו דבר מגעיל, כאילו, מה? מה אתם מדברים פה? זה היום, רוב האנשים כבר לא ככה, אז ככה צריך להיות. מה זה שאתה מדבר רע על מישהו? זה מגעיל. אלא מה? התקשורת משפיעה עלינו. ויש אחד מה יותר חמור מהתקשורת שמשפיעה עלינו. תשים על המאזניים, מי יותר חמור? אדם גנב, או אדם מחלל שבת? מי יותר חמור? אז בתורה מה אנחנו יודעים? שמחלל שבת זה הרבה יותר גרוע מגניבה. למה? זה חייב מיטה. גניבה, יחזיר את הגניבה. לא באתי להצדיק, אבל הכל הרבה פחות, עבירה הרבה פחות חמורה. היום בסטנדרט שבעולם, מה נהיה לך היום? הוא אומר לך, אם הוא עובר עבירות חמורות כמו חילול שבת וכדומה, לא נורא. הגנב, אוי ואבוי, הוא גנב. מי המציא את זה שגניבה יותר חמורה מחלל שבת? זה דברים שהתקשורת משפיעה עלינו בתת ההכרה בלי לשים לב. אתה שומע פעם, פעמיים, שלוש, שומע, זה נכנס לך בתת ההכרה, ונכנס לך דעות משובשות בצורה לא נכונה, ואתה חי עם זה, כאילו אין ברירה, זה משפיע עלינו. זה מה שהרמב״ם פה באחות דעות אומר, שגם האדם צריך להתרחק מאנשים שיש להם דעות כוזבות, וזה שכל לא ישר, שאז אתה כבר לא שם לב, אתה מתעקם ואתה בכלל לא יודע שאתה עקום. וזה החסרון הגדול של העניין של לשון הרע, צריך להתחזק בו כמה שיותר ולמחות. זה למחות באדם שמדבר לשון הרע בצורה, אפשר בצורה יפה, לא צריך לצעוק או משהו. אבל להגיד לו, תדע לך שאתה מוכר את הנשמה שלך בעולמך, וזה דבר חמור מאוד. הניסיון מראה שהקדוש ברוך הוא לא אוהב שיש חסרון באהבת ישראל. החסרון הזה של אהבת ישראל, והחסרון הזה שאחד מדבר על השני רע, זה דבר שהקדוש ברוך הוא שונא אותו. פעם אי אפשר להאריך הרבה, אבל היה סיפור עם רבי שלמה מזוויל. היה סיפור איתו אצלהם בזוויל, הם מאוד מאוד היו מקפידים לא לאכול מצות מכונה. אצלהם מצות מכונה זה היה חמץ גמור לכל דבר, כן? משהו כמו הפפושדו אצלנו. כאילו משהו כזה גרוע מאוד, לא מכניסים דבר כזה הבית. ופעם אחת היה יהודי אחד, שנקלע לזוויל, לא היה לו איפה להיות ליל הסדר, הוא הלך לבית ולא הצליח להגיע לבית, והוא נגיע לזוויל, אבל לבית שלו לא הצליח להגיע שעה לפני השקיעה.
מחפש איפה לעשות ליל הסדר. אין בעיה, יש הרבה יהודים יערכו אותו, כל דכפין, אבל מה הבעיה? שבאמתחתו היה הוא אחז כשיטה את הרבנים שמתירים, מצות מכונה. היה לו מצות מכונה, ובזביל זה טרף לכל דבר. מה, מכניסים לבית דבר כזה? זה כמו חמץ אצלהם, זה הפסיקה שלהם. מה עושים? הלכו לרב העיר, לרב שלמה, שאלו אותו, מה עושים? רוצים להריח יהודי, אבל יש לו מצות מכונה, מה נעשה איתו? אמר להם, מי שאוכל מצות מכונה בפסח, הוא לא יקבל גיהינום. יש לו את הרבנים שלו שמתירים לו, יש לו את הפסיקה, אז אנחנו לא אוכלים, אנחנו מחמירים. אומרים שזה אסור, אבל הוא יש לו את הרבנים שלו שמתירים לו, גיהינום הוא לא יקבל. אבל מי שלא מכניס את חבר שלו לליל הסדר, והוא יישאר בחוץ, זה ודאי שהקדוש ברוך הוא את זה לא רוצה. זאת אומרת, תעבור על המנהג, תעבור על הדין שלך, ואתה אומר, הוא יוחז מותר, אז אתה אומר, זה בא לראה, הוא בא להימצא, מה אני אעשה? אני אכניס אותו. העיקר לקבל את להכניס את החבר, ושיהיה אחדות בינינו. זה מה שאכפת לקדוש ברוך הוא יותר מכל דבר אחר. אבל בזה שכל אחד כאילו שומר על הערכים שלו, ועל הדעות שלו, ועל ידי זה רודף את השני, או לא מכבד אותו וכדומה, זה דבר הכי חסרון. צריכים לדעת שכולנו בני איש אחד אנחנו, וכולנו נשמה אחת כוללת, ומי אמר שהנשמה של השני לא יותר גדולה משלך, כמו שכתוב בתניא פרק ל"ב. אם אתה מסתכל על הנשמות, אנחנו לא מבינים בנשמות בכלל, יכול להיות אדם נראה לך פשוט, אבל אין שמה גדולה מאוד, ואתה נראה אדם שכאילו יודע הרבה ולומד הרבה ובעל מדרגה במרכאות, וכל כולך קטן מאוד, נשמה קטנה, לא שווה מי יודע מה. אז ברגע שזה ככה, הכל צריך שיהיה בינינו דבר אחד, חילוקי דעות מותר שיהיו, כל אחד יכול לחשוב דבר אחר, אף פעם יהודים לא יחשבו דבר אחד, אין מה לעשות, ברוך השם, אבל צריך לכבד אחד את השני עם הדעות שלו, וזה הזמן, גרמה של הזמן של העומר, תלמידי רבי עקיבא. עסקו לשנים רבות נהיות וטובות. אמן ימינה כאשר אומר רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לכך לבעלי מטור של חמץ מהמצית. אמן. אמן. אמן.